שבת סימן רש פי דלד. אנחנו נעסוק עכשיו בעניין של הפטרה. ניקח דוגמה מהשבועות הללו. יש לנו ג' דפור ענותה, שאנחנו לא קוראים את ההפטרה שקשורה לפרשה, אלא הפטרה שקשורה לזמן. זה קורה הרבה פעמים בשנה. יש לנו לשבת ראש חודש, שאנחנו קוראים שמיים כיסי. יש לנו כל ההפטרות של המועדים, שאנחנו לא קוראים את הקריאה של הפרשה, אלא כמו ההפטרה. יש לנו ארבע פרשיות בשנה, שקלים, זכור, פרה, החודש, שזה הולך לפי... יש לנו שבע דנחמתה, שזה בכלל לא קשור לפרשה, אלא רק לשבועות, וכולו וכולו, שבת תשובה. אז מה קורה כאשר הייתה טעות? ובשבוע כזה שהיו צריכים לקרוא דברי ירמיהו למשל, אז קראו את ההפטרה של פרשת השבוע, פתחו את החומש וקראו מהפרשה של אותו דבר. מה יהיה הדין כאשר בשבת ראש חודש קראו את הפרשה הקבועה, את ההפטרה שלה? ומה קורה כאשר טעו בכלל ובפרשה של בראשי, בהפטרה של בראשי, קראו את ההפטרה של מי נוח, של פרשת נוח, בכלל משהו שלא קשור בכלל, או סתם פתחו את התנ"ך, עשו גורל, התחילו לקרוא איזשהו פרק בלי שום עניין, בלי שום קשר, האם יצאו ידי חובה, לא יצאו ידי חובה, אם לא יצאו ידי חובה, האם צריכים עוד הפעם לחזור ולומר את ההפטרה, ואם צריכים לחזור ולומר את ההפטרה, האם צריך להגיד אותה עם ברכה או בלי ברכה. קודם כל, מהו המקור בכלל להפטרה? אז זה מביא הבוד רהם בסדר שבת, שהיה פעם זמן שאסרו עליהם לקרוא בתורה, ולכן הם תקנו לעשות הפטרה. המעניין, הוא כותב שהם היו, הם לא פחות מכף א' פסוקים, כדי שכל אחד יעלה לשלוש פסוקים בהפטרה. הוא לא אומר את זה במפורש, אבל מהלשון שלו משמע שכבר היו מברכים לפניה ולאחריה, וככה היו עושים את ההפטרה. זו הייתה התקנה הראשונה. הוא לא כל כך מספר על ההיסטוריה של הדברים. מי שכותב את ההיסטוריה של הדברים זה אחד הדקדקנים האשכנזים, רבי אליהו בחור. יש לו ספר התשבי, הוא היה לפני כמה מאות שנים, והוא כבר מספר שזה היה בזמן של אנטיוכוס, מלך של יוון, ואסרו עלינו לקרוא בתורה. אבל הוא מוסיף משהו שאבו דרם לא כותב. הוא כותב שהתקנה הייתה לחפש נביא כזה שקשור לפרשה, והוא אפילו נותן דוגמאות, פרשת בראשית, פרשת נוח, והביא אותו גם כן התוספות יום טוב, מציין אותו, שזה הסיבה להפטרה. זה היה בזמן של אנטיוכוס, זה החידוש בדבריו, ושזה צריך להיות בהתאמה לפרשה. הוא לא מזכיר את העניין של שלושה פסוקים, שלושה פסוקים, כף א' פסוקים. דרך אגב, יש לנו הפטרה אחת שהיא פתוחה, פחותה מכף א' פסוקים, שהפטרה תשובה ישראל, היא קצרה יותר, אבל זה הפטרה מיוחדת. עוד מי שמהראשונים מתייחס לזה, זה ספר העיתים, שהוא נשאל מה קורה כאשר יש ציבור שהם לא מצאו את ההפטרה, הם היו בפרשת שקלים, והם לא מצאו את ההפטרה של שקלים, הם קראו הפטרה אחרת. אז הוא אומר שאם הם קראו את ההפטרה של פרשת השבוע, הם יצאו ידי חובה, אבל הוא תמע איך יכול להיות שהם לא ידעו, הרי ההפטרות מסודרות, ואתה יודע, למצוא כל דבר. אז הוא עונה, כנראה שהם היו בדרך, בספינה, באיזשהו מקום, ולכן הם לא... אבל גם הוא כותב שזה היה גזירה, ושתקנו את זה בהתאם לפרשה. אני רוצה רק... זה לא ייקח עוד הרבה זמן, מחילה. אם אני הולך לפי הגישה הזאת, לפי ההסבר הזה, אז לכאורה, אז קודם כל יש לנו כבר את הפסק של ספר העיתים. כל זמן שאתה קראת איזושהי הפטרה שהיא קשורה או לפרשה או לזמן, יצאת ידי חובה. לכן, כאשר קראת פרשה
של פרשת השבוע, נגיד השבוע, היית קורא את הפרשה של השבוע ולא את הגימל דפורענות, יצאת ידי חובה. כי אתה עשית את עיקר התקנה. מה הייתה עיקר התקנה? לחפש הפטרה כזאת שהיא קשורה לפרשת השבוע. זה היה עיקר העניין. אז קיימת את זה, עשית את זה, יצאת ידי חובה. וככה פוסק למעשה, בלי להביא את המקור, את הסיבה, שערי אפרים, זה ספר על של רב אפרים מרגליות, על קריאת התורה, והוא כותב שאם אדם בראש חודש קרא הפטרה של פרשת השבוע, יצא ידי חובה, אלא שאם הוא לא ברך עדיין את הברכות האחרונות, אז שישלים גם את ההפטרה של חודש, ואחר כך יקרא את הברכות אחר כך. אבל מה יהיה הדין לפי זה, כאשר הוא בכלל לא קרא את ההפטרה? אז כיוון שהם טוענים, אותם הראשונים, שכל התקנה הייתה הפטרה שקשורה לפרשה, ואתה קראת ההפטרה שלא קשורה לא לזמן ולא לפרשה, תצטרך לקרוא אותה עוד הפעם, ותצטרך גם כן לברך, וככה כתבו גם האחרונים, ספר יסודי ישורון במערכת הפטרה, שאלות ותשובות סור יעקב, חלק ראשון סימן קוף י' ועוד. אבל זה לא הכל, יש ראשונים שלא למדו שזה הסיבה של של ההפטרה. למשל, ספר פרדס רשי, וספר, זה ראשון, וספר שיבולי הלקט, בשיבולת מ"ד. שניהם אמרו שהסיבה שקוראים נביא בשבת, הפטרה בשבת, זה בגלל שהאדם צריך לשלש תורה ומשנה ותלמוד, ובתוך תורה הוא צריך לעשות גם כן נביאים, לכן תקנו לקרוא נביאים בשבת. לפי הנימוק הזה, כל פרק נביאים שאתה לקחת ואתה קראת, אתה יצאת ידי חובת ההפטרה בדיעבד, בלי קשר לפרשת השבוע בכלל. אחד ההפטרה, כשאני דובר לציון, אתה יצא מזה לחפטר בכלל, גם בלי ההפטרה כל הארוכה. כי השאלה יש לצבן את השבוע להגיד לשלש, לא? טוב, אבל אני יכול להגיד שאתה צריך ללמוד איזושהי כמות מסוימת, אז קבעו שזה יהיה כפעה לפסוקים. הם, מעניין, הם מזכירים שההפטרה צריכה להיות קשורה לפרשה רק ביום טוב, לא בשבת. אז זה נושא למחקר, כאילו למה יום טוב הוא שונה, אבל הם כותבים שזה רק על יום טוב נאמר. וזה מעניין, יש ספר, בכלל, הנושא של הפטרה והנושא של מנהגים בהפטרות, זה לא דברים שכל כך התעסקו בהם. אז כל כך שמחתי לראות ספר עבה, עב קרס, ביד נביאיך, ככה הוא נקרא, שהוא אסף כל מיני פירושים ודעות וגרסאות ונוסחאות ומנהגים סביב ההפטרות. אז שמה שאלו כמה מגדולי הזמן מגאוני בסרוי, מה עושים כאשר טעית בהפטרה? אז אתה ראית כל אחד ענה תשובה, נראה לי, נראה לי, נראה לי, נראה לי. היו כאלה שאמרו נראה לי, שזה רוב רובם טענו שנראה לי שאין עם זה בעיה. יצאת ידי חובה בכל פרק נביא שהוא, חיים קניאבסקי, ניסים קרליץ, הרב נבנצל, זה היה סגנון. אני חושב שהיה רק אחד שאמר שצריך לחזור עוד הפעם. אז אני חושב שזה לא גדר של נראה לי, לא נראה לי, אלא זה פשוט תלוי במחלוקת הראשונים הזאת. מה היה הסיבה להפטרה? למעשה, אדמו"ר הזקן, הלבוש קודם, פסקו שהסיבה להפטרה זה בגלל שהיה גזירה. ככה פסק אדמו"ר הזקן בסימן שפ"ד, הלבוש. זה הנימוק היחיד שהם הביאו. הם לא הביאו את הפרדס רש"י והם לא הביאו את שיבולי הלקט. אם זה הנימוק, אז אנחנו מבינים שאם קראת ההפטרה אחרת לגמרי, לא יצאת ידי חובה, אם היא לא קשורה בשום צורה. אבל אם קראת ההפטרה שקשורה באיזושהי צורה, ותרשו לי שאני יכול להגיד גם לא בצחות, שגם אם מצאת ההפטרה אחרת שהיא קשורה לפרשה, לא מה שהם תקנו, יצאת ידי חובה, את עיקר התקנה. ואם כבר ברכת את הברכות, לא תצטרך לחזור. אבל אם אין שום קשר בין ההפטרה לבין הפרשה, ואני כבר שומע את השאלה שאתם הולכים לשאול, אבל יש אנשים שיכולים למצוא קשר לכל דבר, זה בסדר, חינמי. איך חינמי? אבל אם אין שום קשר בשום צורה, אז בלי פלפולים, מתוך הכתוב,
אז אתה תצטרך עוד פעם לחזור ועוד פעם לברך, וככה גם כן, בלי נימוקים, ראיתי שלושה שכתבו ככה. א', הנימוק כאור החיים של המונקצ'ר, איגוס מוישה, ויש רב שמואל קמינצקי בארצות הברית, נחשב מחשובי הפוסקים שם, הבן של רבי יעקב קמינצקי, זה גם הוא ככה הכריע. ושוב, הם לא הביאו את המחלוקת, ושכנראה שזה תלוי בזה. אבל אם אני הולך בגישה הזאת, יש לי עוד נפקה מינה למעשה. בואו, התורה דינו אלינו, אנחנו לא משאב לבוא. מה קורה? זה אצלנו יכול להיות לפני י' שבט, ג' תמוס, יש הרבה מניינים. ואתה יצא לך לשמוע את ההפטרה לפני קריאת התורה. ואחר כך שמעת קריאת התורה, אפילו עלית, אבל אין לך זמן לשמוע את ההפטרה עכשיו במניין הזה, כיוון שגם מתחילים להתפלל ואתה לא רוצה להפסיד את המניין. האם יש בעיה ששמעתי הפטרה קודם ואחר כך אני לא אשמע עוד פעם הפטרה? זהו, קריאת התורה בלי הפטרה. אם אני הולך שהנימוק היה תקנה, לפי התקנה הראשונה, בגלל הגזרה שהייתה, שם היה רק הפטרה. אז מה זה משנה? עשית אותה לפני, עשית אותה אחרי, יצאת ידי חובה, כך לה אני יודעתי. וכאן אני מגיע לפרט אחרון, ואולי הוא פרט ראשון, מבחינת המעלה שלו והחשיבות שלו. אדמו"ר הזקן, כשהוא מדבר על ההפטרה, הוא כותב, שחייבים לשמוע, חובה על הכל, לשמוע ההפטרה כמו הפרשה שבספר תורה. זה הלשון. זה רש פי ד' י' א'. חובה על הכל לשמוע ההפטרה כמו הפרשה שבספר תורה. אין אף אחד שכותב לשון בוטה כזה. אז קודם כל אנחנו לומדים מזה. יש בתי כנסיות שאתה לא שומע את ההפטרה, כי כולם אומרים בקול מאוד, והוא אומר מאוד בשקט, אולי הוא לא יודע לקרוא, אז הוא מסתיר את זה ככה עם הקול של כולם, וזה לא תקין. אדמו"ר הזקן אומר לך, אתה צריך לשמוע כמו קריאת התורה. אז תתקרב כדי לשמוע. זה אחד הדברים שצריכים חיזוק. נקודה שנייה, הוא אומר לך שזה צריך להיות כמו קריאת התורה. אז קודם כל, קריאה צריכה להיות קריאה נכונה, לקרוא את המילים נכון. ב', בקריאת התורה אנחנו יודעים שמן הדין, אם טעית בטעמים באופן שזה לא משנה את המשמעות, יצאת ידי חובה. אבל עדיין מנהג שלנו, מנהג חב"ד, לדקדק בטעמים. לפחות כך נהג הרי ברש"ב ומספרים לנו את זה. יש עניין להיעדר. אז גם בהפטרה צריכה אצלנו להיות חשיבות שיקראו אותה עם הטעמים. אז כשאני אומר את זה, אז יש אנשים אומרים, אבל מה אני אעשה שלא למדתי אף פעם לקרוא את ההפטרה? יש אנשים שלא זכו ללמוד בישיבה, לא עשו בר מצווה בזמן מסודר שלמדו לקרוא גם את ההפטרה. אז הם אומרים, אנחנו לא יודעים. הבדיחה אומרת שכשהאדם, רחמון לצלן, אבא שלו נפטר, אז יתום הוא עשה אותו, אבל חזן הוא לא עשה אותו. אני אומר לאותו אחד, תראה, אבא שלך באמת עלה לגנזי מרומים, אבל לא עשה אותך בעל קרא הפטרה בזה. למה הציבור צריך להפסיד קריאה מדוקדקת עם המילים כמו שצריך, ואם זה לפי חב"ד אז צריך גם טעמים, וכל זה לעילוי נשמת אביך עליו השלום? זה זכותו של האב שכל הציבור, אומר האדמו"ר הזקן, הם צריכים לשמוע את זה כמו קריאת התורה. אתה משמיע להם קריאה כזאת שהיא מסופקת למחצה, לשליש ולרביע. אולי זה לא כיבוד אב, אולי זה ההפך, זה קלון לאב. זה דבר שצריכים לקחת אותו בחשבון ולחזק אותו. ואף על פי כן אני חושב שיש לי לימוד זכות קטן. כי האנשים מאוד להוטים לקרוא את ההפטרה. כל מה שקשור עם נשמות ועם נפטרים ועם זה, אז האנשים, הם עומדים דום. אז אנחנו אומרים, הוא עושה מסירות נפש לקרוא את ההפטרה לעילוי נשמת אביו, בסדר. אז קודם כל, אני חושב שאבא שלו בטח ישמח, אם הוא יישב, הוא ילמד.
היום אפשר להוריד מהאינטרנט שמיעה של ההפטרה, גם בלשון הקודש, גם בעברית. ואתה יכול לשים לך את זה בזה ולשמוע. עד שבת תדע לקרוא אותה בצורה משביעת רצון. אבל גם אם תלמד את הטעמים כדי לקרוא בעצמך עם הטעמים, לא רק כחוזר על קריאה של מישהו אחר, זה יוסיף הרבה בעילוי נשמת ההורים. זה משהו חשוב. אבל יש לי איזשהו לימוד זכות גם כן, משום שהאדמו"ר הזקן שמה ברש פ"ד י"א ממשיך ואומר שיש הנוהגים מהטעם הידוע להם שהם קוראים בעצמם את ההפטרה. מי זה? הטעם הידוע להם מי זה? זה אריזל. אריזל פעמיים בספרים שלו כותב שצריך לקרוא את ההפטרה. הוא לא כותב נימוק, אבל אחריו הפרשנים שלו כתבו נימוק, מכיוון שאנחנו לא קוראים מתוך ספר שיש בו, שהוא ספר כשר. אנחנו לא קוראים מגילת קלף את ההפטרה. וכל פעם שאתה קורא, אז בעצם יוצא שאנחנו קוראים בעל פה. הבעל קוירה הוא קורא בעל פה. זה שהוא קורא מתוך הכתב, זה לא נקרא שהוא קורא מתוך הכתב. אדמו"ר הזקן כותב שאנחנו נהגנו לעשות קריאת התורה מתוך הכתב, מתוך הדפוס, ולא צריך אפילו את כל התנ"ך, כי יש כאלה שמהדרים שיהיה לך ספר תנ"ך שלם וממנו תקרא. לא, כמו שרואים שהרבה משתמש בצילומים. אז האדמו"ר הזקן כותב שיש שאומרים מטעם הידוע להם לקרוא את ההפטרה ביחד עם הבעל קורא, כי זה בעל פה, ואם זה בעל פה אין דין של שומע כעונה. אז אתה בכלל לא יוצא ידי חובה בהפטרה שלו. אם אתה לא יוצא בכלל ידי חובה בהפטרה שלו, אתה לא צריך לשמוע אותו. וגם אם הוא קרא לא כל כך נכון, זה גם כן לא נורא. וגם אם הוא קרא בלי טעם לא נורא. האדמו"ר הזקן לא פוסק כמו הדעה הזאת. כי הוא הביא קודם בסתם שאתה צריך לשמוע את הקריאת התורה, ואילו לדעת האריזל אתה לא צריך לשמוע, אתה יכול לקרוא בעצמך. אבל זה לימוד זכות. מהדעה שהביא האדמו"ר הזקן, יש איזשהו לימוד זכות כזה חלש, שגם אם עלה מישהו שהוא לא קורא כמו שצריך, והוא לא קורא עם טעם, אבל כשאתה תקרא, אתה קורא כמו שצריך, עלה לך. ומכאן שכשאתה קורא בעצמך את ההפטרה בשקט, אתה צריך לקרוא עם טעמים. אבל לכתחילה זה ההבדל. לכתחילה לא קוראים את ההפטרה בעצמנו. אם יש לך בעל קורא כמו שצריך, שקורא את ההפטרה כמו שצריך, אתה לא קורא את ההפטרה, אלא אתה כמו בקריאת התורה, מקשיב. אנחנו, הרדווז כותב שקוראים את התקרא ביחד עם הבעל קורא. אבל הרב הרש"ב כותב בתקנות שלו שמופיעות בסידור עמדך שלא קוראים, רק העולה קורא, אבל מהקפדה לא קוראים. ככה זה על פי קבולה. תורה לא קוראים, נביאים על פי קבולה כן קוראים, כאשר הבעל קורא לא יודע טוב לקרוא. אבל אם הוא יודע טוב לקרוא, עדיף שתעשה כמו קריאת התורה, שתשמע אותו בלי להגיד את המילים בעצמך. זה מסקנת הדברים. אז מה יוצא לנו? נחזור שוב. התועה בהפטרות. אם זה קשור באיזושהי צורה לפרשה או לזמן, יצא ידי חובה. אם נזכר לפני הברכות, יחזור על ההפטרה שצריך להשלים. אחרי הברכות, לא צריך להשלים. הקורא הפטרה שאינה שייכת בכלל, צריך לחזור ולקרוא אותה. אם הוא כבר אמר את הברכות, לחזור עליה אפילו עם ברכה. קריאת ההפטרה לפני קריאת התורה בדיעבד יצאת ידי חובה. והדבר האחרון, לכתחילה אנחנו רוצים שהבעל קורא יקרא טוב, גם קריאה נכונה, ראותה, וגם אני שומע אותו, וגם טעמים. במידה וזה לא ככה, אז תקרא אתה את הזה, ולפי האריזל, זה גם כן עולה לך, זה גם כן שווה.